אז שוב שלום לכם זוגות יקרים וברוכים הבאים לסדרה חתונה נכונה בקורונה. והיום אנחנו ניגע באולי אחד הנושאים הכי הכי רגישים שיש היום לזוגות, וזה מקדמות ואולמות. ולשם כך הזמנו לפרק הזה לסדרה את עורך דין דודי גב. אז קודם כל שלום דודי. שלום, נעים מאוד. נעים מאוד, מה שלומך? מעולה, איך אתה? בסדר גמור, מצוין. אחלה חיוך. גם שלך. תודה רבה. אז דודי, אנחנו באמת מתעסקים היום בנושא מאוד מאוד רגיש, ואם אנחנו למעשה נלך שנה אחורה, שאף אחד למעשה לא ידע מה זה קורונה בכלל, מה זה וירוס קורונה. לא שמענו על זה, עוד לא הכרנו את העטלף. בדיוק, עוד לא הכרנו את העטלף. וזוגות למעשה סגרו חתונות, סגרו תאריכים לחתונה שלהם, ושריינו אולמות. והאולמות למעשה בעידן של היום לוקחים מקדמות כדי לשריין למעשה תאריך אצלם באולם. הם מבקשים מקדמות, יש כאלה 5,000, יש כאלה 10,000, יש כאלה שגם לוקחים 20% מסך כל החתונה, יכול להגיע ל-20, 30, 40 אלף שקל. ואז למעשה הגיע העטלף וטרפת קלפים לגמרי, וסגר למעשה את האולמות. והיום יש סוגיה מאוד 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 מעניינת לגבי המקדמות. יש איזשהו חוק שמדבר על זה? משהו ש... אז תראה, קודם כל בוא נראה מה זה המקדמה הזאת. המקדמה הזאת היא בעצם תוצר של הסכם. נכון. בני הזוג מגיעים לאולם, לספק, לא משנה למה, וחותמים איתו על הסכם. בהסכם יש התחייבות לכל הצדדים. בני הזוג מצפים שהאולם יהיה פנוי בתאריך שהם רוצים, ושלא יהיה זוג אחרי שמתחתן. והספק בא לאולם, מצפה שהם יגיעו וישלמו את יתרת התמורה ויחגגו ולכולם יהיה טוב, כולם נהנים. אמת. עד לפה זה ההסכם, ובשביל זה באמת משלמים איזושהי מקדמה. דמי רצינות יש כאלה שקוראים לזה, אבל בעצם זה כדי להבטיח את החוזה. אוקיי. ואז בא העטלף וטרף את הקלפים. נכון. עכשיו, מה שצריך לראות זה שבעצם כולם נפגעים. זה לא שבעל האולם הוא הרשע שלא מחזיר את המקדמה, יש לו משפחות להכיל, יש לו עובדים, וזה לא שבני הזוג הם השטן בהתגלמותו, שהם בכלל מבקשים את זה בחזרה, מה פתאום כאילו הם דורשים כזה דבר בתקופה כזאת של הקורונה, כאילו איזה איומים ונוראים. והמצב הוא באמת לא קל. אני אגיד לך מה קורה בשטח, זאת אומרת, אני אגיד לך מה אני שומע מזוגות. באים אליי זוגות ואומרים לי, תשמע, נכון, נתנו דמי רצינות, שריינו את התאריך, לא קיבלנו שום שירות, לא התחתנו במקום, לא קיבלנו אוכל, לא קיבלנו מלצרים, לא קיבלנו את המקום, שום דבר. על מה אנחנו צריכים לשלם? על לא עוול בכפנו, זאת אומרת, לא עשינו כלום, שום דבר רע. אנחנו רוצים להתחתן, נכון? באה מדינה, ממשלה, בום, גזרה את מה שגזרה, ומה אנחנו אשמים? למה אנחנו צריכים לסבול? הם צודקים. הם לגמרי לגמרי צודקים. אממה, בא לאולם, בא אליי ואמר לי, תקשיב דודי, מה אני אשם? אני רציתי לתת להם חתונה. אני רציתי שהם יתחתנו, אני רציתי שהם יחגגו, את החגה הכי גדולה שאפשר. אני תכננתי ולתת להם בשפע עוד הרבה מעבר למה שהם שילמו. מה אני אשם? מאיפה אני אביא להם את הכסף עכשיו? וואו. זה בא לאולם, אמר לי. וואו, זה מטורף. נכון. עכשיו, מה שצריך להבין זה שכולם אוכלים אותה פה. אין רגולציה, אין שום דבר שמבטח דבר כזה, זאת אומרת, סיטואציה שכזו. שום דבר שידוע לך. כן. אין רגולציה בתחום, ואנחנו תכף ניגע לה קצת בדיני חוזים. יש סיבה שאני דווקא מתחמק מהשאלה על רגולציה. אוקיי. כי החוק הוא באמת לא חד משמעי. זה לא שאני בא לבעל העולם ואני אומר לו, תשמע, בעל עולם יקר, סעיף 4 לחוק החוזים, קובע שאתה צריך להחזיר לי, אנא תחזיר לי את המקדמה. זה לא. בסדר? יש המון דברים. קודם כל, בוא נראה, נכיר כמה מושגים נוספים לצורך העניין. כולם מכירים את העניין של כוח עליון. נכון. נכון? יופי. מה זה כוח עליון? זה אפילו רשום לי כאן בשאלות. מעולה, אז אני חסר לך שאלה. יהיה לי יותר זמן לדבר. מה זה כוח עליון? זה למעשה מלחמה, מוות במשפחה, שהוא מישהו קרוב נפטר, משהו שקורה מן הסתם לא בשליטתנו. נכון. אז קורונה נכנס בסעיף? שאלה מצוינת, מי מחליט? בית המשפט? בדיוק! תשובה מעולה. הבעיה שבית המשפט, עד שהוא יחליט, תצא לנו הנשמה, נוציא כנראה הרבה יותר כסף מהמקדמה על דיונים משפטיים וזמן שיפוטי, וואו. ואנחנו לא יודעים מה יצא שם. כי באמת צריך להחליט. או שיבוא המחוקק, יבוא ויגיד לנו, תקשיבו, אני החלטתי שקורונה זה כוח עליון. נפתרה. חוקי חירום קורונה. בדיוק. שזה גם ייכנס בחוקי חירום קורונה. נכון. נפתרה בעיה. ואז נורא ברור, כי כמו שהבנו כבר מקודם, כולנו יצאנו נזוקים. גם בני הזוג וגם בעל העולם.
ואז בעצם המחוקק, אם הוא יקבע שזה כוח עליון, הוא גם ידאג לפיצוי המתאים. מטעם מי? מטעם המדינה. אוקיי. אם זה כוח עליון, גם למדינה יש אחריות. הבנתי. וכך היה לפעמים, נגיד, במלחמת לבנון השנייה, בכל מיני אירועים שלא יכלו להתקיים וכו'. באמת המדינה פיצתה עסקים על הנזקים שנגרמו לה. כולם שמעו על זה בתקשורת כנראה, בין אם זה בדרום לפעמים שיש כל מיני אירועים שלא מאפשרים לעסק להתקיים, או שזה בצפון מלחמת לבנון השנייה, אז באמת היה, יש קרן פיצוי של המדינה, והיא דואגת לפיצוי. טוב, אנחנו יודעים בשלב הזה המדינה בקושי דואגת לפיצויים מוגנים ל... בשלב הזה המדינה לא יודעת מה היא עושה. בדיוק. ואנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, כן סגר, לא סגר. רק לפני שבוע יכולת לעשות אירועים של במקומות מסוימים כבר 100 איש, והיו מקומות שאולי יותר, והיום אנחנו ירדנו עוד פעם לאירועים מצומצמים ביותר, שלא לדבר על זה שזה גם לא רווחי לבעל האולם לעשות אירוע ל-50 איש, כאילו. אז יש המון בעיות, אף אחד לא יודע מה קורה, ולכן בעצם התשובה הכי טובה לשאלה זה להגיע להסכמות והבנות עם בעל האולם. כי ברגע שאתה מבין ששני הצדדים נזוקו פה, צריך לראות איך אפשר לצמצם את הנזק בצורה הכי טובה. אוקיי. ואם ניגע קצת כן בדיני חוזים ומה ש... וכל מה שקשור לחוק ולחוזה עצמו, יש אינטרס לקיים את החוזה. לבעל האולם. לכולם. לא, לא לכולם, אני אגיד לך גם למה. יש זוגות שבאים ואומרים, תשמע, אני קבעתי תאריך לחתונה. אני לא מזיז את התאריך הלכתית, אסור להזיז תאריך לחתונה. עכשיו, גם כאן יש סוגיה, יש רבנים שאומרים שבמצבים כאלה, כן אפשר, אבל יש כאלה מאוד מאוד מקובעים, וזה בסדר, זה האידיאולוגיה שלהם. לגמרי. צריך לכבד את זה. אז לכן, ההסכמה היא לא של שני הצדדים במקרה הזה, כי בא האולם אומר, אין בעיה, כך, תתחיל למתי שאתה רוצה. הם אפילו, יש בעלי אולמות, אני בקשר איתם ביום יום, הם אפילו מוכנים לשדרג את הזוג. זאת אומרת, נכון. מתאריך כזה לתאריך יותר טוב. נכון. מיום ראשון בשבוע ליום חמישי בשבוע, אבל הם פשוט לא מוכנים לזוז. נכון. ואז אנחנו מגיעים לבלגן. נכון. אין הסכמה בין הצדדים. נכון. שאלה כמה באמת, כמו שאתה אומר, משתלם לזוג להיכנס לאיזשהו כאב ראש וסחרור כזה של בתי משפט ו... כמה זמן התהליך הזה בכלל? התהליך הזה יכול לקחת משהו בין חצי שנה לשנתיים שלוש. תלוי בתביעה, תלוי איך הצד השני מתגונן. ולא, לא נראה לי שכדאי לא להיכנס, כי שוב פעם, המקדמה, כמו שאמרת, זה 5,000, זה 10,000, זה 15, אפילו 20,000. בסדר? רק לחשוב על זמן שיפוטי, עלויות עורכי דין וכל הדברים האלה... אתה כבר עובר את זה. אתה עובר את זה. אתה עובר את זה בקלות ולא בהכרח שווה. מה גם ששוב פעם, אני אהיה האדבוקט, הסנגור של בעלי האולמות. בעל האולם, מבחינתו, אחלה, אתה רוצה לשמור על תאריך? בוא נעשה בתאריך, תעשה את 50 איש. בוא, אתה... אבל כרגע החוק אומר שאולמות... שלטר ירד, אין אולמות. זה נכון להיום, מחר זה יכול להשתנות. נכון. בסדר? לפני שבוע, בסדר? היה יצאו הנחיות של ועדה מיוחדת של הממשלה, שדנו בכל העניין הזה של חוזים וקיומם או הפרתם. אנחנו תכף ניגע בזה קצת. אבל לפני שבוע, הייתי יכול לעשות אירועים של 100 איש ויותר. בסדר? אז מה הבעיה? אז לצורך העניין, אתה רוצה לעזור, תעשה ל-100 איש. אתה רוצה לשמוע, תאריך אחלה, בוא תעשה אצלי ל-100 איש. הנקודה היא שלפעמים אנשים מנצלים את המצב. נכון, אחד מאוד. כאשר אנשים באים ובתום לב, ואפרופו דיני חוזים, זה עיקרון בדיני חוזים, עיקרון תום הלב, גם אם אתה תיגש היום לבית משפט, בסדר? ותגיד לו, לא רציתי לעשות אצל העולם, הוא הציע לי תאריך, לא התאים לי התאריך, ולא, לא מתאים לי, אם זה פחות מ-500 משתתפים, אני לא עושה בעולם הזה. יש פה בעיה של תום לב. אין לך פה כוונה לקיים את החוזה ואת ההתחייבויות שלך, ולראות את הצד השני שגם הוא נפגע פה. וזה בעיה בפני עצמה שאתה מגיש תביעה לבית משפט על פי דיני החוזים. זאת אומרת, השופט רואה שבעצם אין לך באמת כוונה לעשות את האירוע, ואתה סתם רוצה את הכסף שלך בחזרה, אתה לא עושה שום מאמץ. זאת אומרת, שמקדם אותך לשני הצדדים, להסכמה של שני הצדדים, ואז הוא גם לא יפסוק לטובתך למעשה. בדיוק. הבנתי. כי עיקרון בדיני חוזים זה תום לב. זה דבר ראשון. עכשיו, אם יש לנו את זה, אז קרוב הסיכוי שנצליח להסתדר, כי כמו שאמרת, בעלי אולמות, זה הפרנסה שלהם, הם רוצים לעזור. חד משמעית. אוקיי? אז כשזה מגיע לזה, יש לו המון נכונות. כשאתה עומד על הרגליים האחוריות, בשום מקרה אני לא עושה אצלך, למרות שחתמת על חוזה והתחייבת. ומה קורה, מה קורה במקרה ההפוך? זאת אומרת, אם הממשלה לצורך העניין הגבילה עכשיו את החתונות ל-100 איש ובא האולם ואומר לזוג, תשמעו חבר'ה, אני לא רוצה לקיים לכם את האירוע ל-100 איש כי לא משתלם לי, לא כלכלי לי, אני אולם שמכיל 400, 500, 600, 700 ופתאום אתם מורידים לי את הכמות ל-100
מבחינתי, אתם רוצים, אין בעיה, אז היינו במחיר מנה של 300 שקלים, עכשיו נעשה 500 שקלים. מה קורה במצב כזה? מעולה, אז שוב פעם, זה גם כן שינוי של החוזה. נכון. יופי, אז פה יש הפרה מצד בעל האולם. הוא לא מתכנן לקיים את ההסכם בתום לב. אם הוא היה מתכנן, היום מוצאים דרך לקיים אותו, שוב פעם, כמו שדיברנו קודם על בני הזוג. הוא צריך לדאוג לראות איך אפשר כן לקיים את החוזה. גם אם בהפסד, גם אם במחיר של הפסד. גם במחירים של הפסד, כי שוב פעם, כי הפסדים, אם לא, תחזיר את המקדמה. הבנתי. מה הבעיה? אתה לא מוכן לקיים, תחזיר את המקדמה, תשחרר אותי מהחוזה. אתה לא יכול להחזיק את המקל בשתי קצותיו, נכון? נכון. אתה לא רוצה, תשחרר אותי מהחוזה. הבנתי. אוקיי? זאת אומרת, הוא חייב לבוא לקראת, לא משנה מה, או מקדמה, או כן לקיים את האירוע בתנאים המקבילים, אבל כן להראות שהוא גם עושה צעד לקראת הזוג, כמו שהזוג צריך להראות שהוא בא לקראת. בדיוק. וזה כאן למעשה שיקול של בית משפט, של שופטת, שהיא... אנחנו עוד לא הגענו לבית משפט. בית משפט, השאלות יהיו טיפה אחרות, אבל כן מומלץ, גם מבחינת עלות תועלת, גם מבחינת בן אדם וחברו, לא להגיע לשם. לראות איך כן מקיים, כי לזכור שבחוזה אנחנו הסתמכנו על משהו, אנחנו ציפינו למשהו. ושנינו יוצאנו נפגעים, ולראות איך כן אפשר לקיים את זה, כי כל דרך אחרת, אני אומר לך בכנות, למרות שאני מפרנס מזה טוב, תגרום לאחרים הרבה יותר נזק, היחידים שהרבה אחוז עורכי הדין כנראה. שזה מדהים שאתה אומר את זה. כל השאר יפסיקו פחות. מדהים, מדהים שאתה אומר את זה. לגמרי. תגיד לי, דודי, שאלה אחרת אליך. מה יכולים לעשות זוגות כרגע, בתקופה הזאת, שהם יודעים שיש הגבלות, יש קורונה, אבל מה לעשות? קם גבר בבוקר, והחליט להציע ניסויים דווקא היום, בתקופת הקורונה, והם כן רוצים להתחתן לעוד שנה קדימה. איך הם יכולים כן לבטח את עצמם, כן לסגור תאריך באולם, ולא להישאר מה שנקרא מפוחדים, סגורים, מהימים ש... ממה שיקרה? שאלה מצוינת. אז בואו נחזור רגע שנייה אחורה לשאלה הקודמת, ונראה שבכל כוח, העניין של כוח עליון בעצם זה משהו לא נודע. נכון? זאת אומרת, אני לא יודע מה יהיה, פתאום קרה משהו לא, שלא ידענו, לא צפוי, ובגלל זה אני בעצם רוצה לבקש לבטל את החוזה. בהנחה שהייתי תם לב, כל הדברים שדיברנו עליהם קודם. גם פה יש בעיה, כי בפסיקת בתי המשפט הוא לא נוטה לקבל דברים כאלה כתנאי לביטול חוזה, וגם לצורך העניין מזכרנו את מלחמת לבנון השנייה, אז הייתה פסיקה שבמדינת ישראל יש לגיטימי לצפות שתהיה מלחמה, וצריך לקחת את זה בחשבון. נכון. לא רוצים כל כך מהר לרוץ ולבטל חוזים. חוזים זה הבסיס של היחסים שלנו בחיים. בין אם זה כתוב ובין אם לא. כל מערכת יחסים עם אשתך, עם בת הזוג, הצעת למי שנישואים. יש פה סוג הבטחה. נכון. היא גם יכולה לא להגיע לחופה. בסדר? אתה עובד, אתה קונה משהו, הכל הכל זה הסכמים. ויש ציפיות, ויש לך התחייבויות מכוח החוזים האלה וכו', והאינטרס הציבורי שלנו זה לקיים אותם. אמת. יפה. עכשיו, אם בית המשפט לא כל כך מהר רץ לבטל משהו שלא ידעתי, אז בוודאי שכן ידעתי. מה זה אומר? תשבו היום עם בעל העולם ותחליטו מה קורה. אתם יודעים שיש קורונה. יכול להיות שבעוד חצי שנה היא תהיה מאחורינו. אתה מאמין, אני לא יודע, לא נראה לי. גם נראה. אבל נגיד, הלוואי. בסדר? אחלה, עוד שנה יהיה לך אירוע של 600 מוזמנים, תחגוג. אבל יכול להיות שהיא תהיה פה. אז מה קורה אם אני לא יכול לקיים את האירוע בתאריך? האם אני דוחה? אפשר היום לדון בהכל, ולא צריך להשאיר שום דבר למזל. ולמנוע את הבעיות בהמשך. בדיוק. ממש לרשום כל סנריו, כל תסריט. כל דבר שאתם חושבים עליו, בסדר? ולבעלה זה כבר מעבר לסעיף קורונה. זאת אומרת, זה לא לעשות סעיף, זה ממש לרשום מה קורה ב-600 מוזמנים, ב-200 מוזמנים, ואם הממשלה כן הם מאשרת לאולמות להיות פתוחים, לא מאשרת להם להיות פתוחים, אבל ממש לכתוב את הכל שחור על גבי לבן, כדי שבעצם זה יהיה ברור לשני הצדדים. לגמרי. לבני הזוג הייתי ממליץ לעשות רשימה של כל הדברים שמטרידים אותם בעניין הקורונה מראש, ולהגיע עם זה לאולם. ולדאוג שזה יהיה בחוזה. שיהיו להם פתרונות שמתאימים להם. לבעלי אולמות הייתי ממליץ לזכור ייעוץ משפטי מתאים ולהכין חוזים מתאימים. שוב פעם, המטרה היא לצמצם נזקים לשני הצדדים. אין שום אינטרס לגרום נזק לצד כזה או אחר. אתם כבני זוג תגיעו עם כל הדברים שמטרידים אתכם, תמצאו להם פתרונות. אם מטריד אתכם התאריך, הכי חשוב לכם התאריך, תדאגו שזה בחוזה, שזה גם 10 מוזמנים עדיין, ומה המחיר ל10 מוזמנים. ואם חשוב לכם הגודל והזה, אז מה קורה? דוחים בחצי שנה או שנה. מדהים, אבל תראה, אחת השאלות שעולה בעצם, זה באים האולמות ואומרים, אוקיי, כרגע מה שיכול להשאיר אותנו, מה שנקרא לצוף מעל פני המים, זה למעשה עוד פעם, נושא המקדמות. נכון. זאת אומרת, אנחנו יגיעו זוגות חדשים, אנחנו נמשיך לגבות מקדמות. ואז יבואו הזוגות החדשים האלה ויגידו, רגע, סטופ, אני מפחד לתת היום מקדמה,
אתה יודע, כולנו מכירים את נושא פשיטת רגל, או לא יודע, חס וחלילה, תשמע, אם אולם יכול להיות סגור שנה, זה לא מופרך שיפשטו, חס וחלילה, שלא נשמע אף אולם שפשט רגל, נכון. אבל זה לא סנריו שהוא מופרך. לגמרי. איך אפשר, איכשהו כן, לגרום לזוגות? כי בסופו של דבר יש פה, כמו שאתה אומר, אינטרס הדדי, גם לעודד את המשק, ושכן, בסופו של דבר יתחתנו, שכולם יהיו מרוצים מהסיטואציה. נכון. צריך לזכור שהכסף מגיע לספק אחרי שהוא סיפק את השירות. זה שהוא גובה אותו מראש, שזה אני בעד, כי זה באמת, כמו שאמרנו זה מקודם, דמי רצינות, זה קושר את העסקה, זה מעיד על גמירות דעת של הצדדים, על זה שהם יגיעו באמת להתחתן במועד, בזה שהאולם ישמור את התאריך. יש הבדל בין זה לבין זה שלאפשר לו להשתמש בזה. זאת אומרת, אני יכול לתת צ'קים מתוארכים למועד האירוע. אני יכול להגן על עצמי בדרכים אחרות, אבל אם הוא ספק בבעיות, אז הוא לא יכול לספק את זה עם מייל, כמו ערבויות ודברים כאלה. נכון. אוקיי? אז כן, תהיו חכמים. אין שום סיבה לתת לעולם כסף עכשיו. צ'ק זה שטר שאני מתחייב לשלם, גם אם לא יהיה אירוע, יגיע תאריך, בא לעולם, מגיש את זה לפירעון ומקבל את הכסף. אבל העולם צריך את הכסף. העולם צריך את הכסף, אני לא באתי לממן אותו, תזכרו את זה. אתם רוצים להיות פילנטרופים, יש מלא גופים שאפשר לתרום להם. בא לעולם, צריך לקטט רגליו, להגיע לממשלה ולדאוג שבאמת גם לא תדאג הממשלה, כי אנחנו כולנו בברוך, ולברוך הזה מכניסה אותנו הממשלה, לגמרי. עם נזקים מטורפים, והיא צריכה גם למצוא את הפתרונות איך להוציא אותנו, ולא כרגע שאתה יודע, פעם ככה, אנחנו, בסדר, כולנו יוצא נזוקים מזה, ולא, לא מומלץ כרגע לתת כסף למישהו, בטח לא לאולם שלא יודע איך יתקיים במחר, כי וואו. צריך להבין, ברגע של פשיטת רגל, אין לך יכולת לקבל את הכסף בחזרה. זאת אומרת, אתה נכנס לרשימת נושים, בסדר? רשימה שהבעל האולם חייב להם. עכשיו, גם ברשימה הזאת יש עדיפויות, נגיד אם יש חובות מבוטחים, כמו זה לא נכון לגבי בעולם, אבל כל זוג יבין, אם יש לי משכנתא. אז נגיד, אז אם יש לי משכנתא, אז קודם כל הכסף הולך לכיסוי המשכנתא. אם יש לבעל העולם עובדים והוא חייב להם כסף, אז קודם כל הכסף הולך לעובדים. אחר כך נשארים הנושים האחרים, אותם אלה שבעל העולם חייב להם. אחרונים בשרשרת המשכנתא. נכון, ולהם מתחלק הקופה, אם נשאר משהו. נשאר משהו, בהתאם לאחוז שלהם. זאת אומרת, אם יש לבעל העולם מיליון שקל חובות, בסדר? והוא הצליח להביא 10% מזה, 100,000, ואני שמתי מקדמה של 10%, שזה אחוז מסך החובות שלו, אז אני מתוך ה-100,000, יקבל 1,000. וואו, שזה מטורף. כן. מה שאתה מציע כרגע לכל הזוגות זה אל תתנו מקדמות, בטח לא cash money, תנו צ'קים, קדימה. כן. זה מקדמה לכל דבר, תבין, זה מקדמה לכל דבר ועניין. ההבדל היחיד, בסדר? אנחנו חיים במשק שהוא מקולקל. כרגע, נכון. נכון, לא הגיוני גם שאני אשלם לספק בשוטף 90. אני ראיתי איזה יום ביוטיוב, בחור נחמד, אומן, שמשלמים לו בשוטף 120. וואו. אז הוא ירד למטה לפלאפליה, ואמר לו, תן לי מנה פלאפל. אז הוא נותן לו, אומר לו, 10 שקלים. הוא אומר, אני אשלם לך על 3 חודשים. הוא אומר לי, מה 3 חודשים? אני אשלם לך כסף. הוא אומר לי, איזה קטע, משלמים לי את 3 חודשים. גדול. אנחנו חיים במדינה שמתנהלת בצורה לא נכונה. לגמרי. בסדר? ואנחנו לא צריכים לתת לזה יד. אז כן, היה אירוע. אני ממליץ באופן אישי לשלם כמה שיותר במזומן, ולא צריך לתת את הכסף לבעל האירוע הרבה מראש. תנו לו צ'ק ליום האירוע, שיראה על רצינות, צ'ק שתדאגו שיכובד, כי אם אתם יודעים שהוא לא יכובד זו עבירה פלילית. בסדר? ולכל דבר ועניין, הבטחתם את התאריך ואת המועד והראיתם רצינות. לתת לו את הכסף בתקופה כזאת, לא בטוח שזה הצעד הכי חכם. עורך דין דודי גב, אני אגיד לך תודה רבה שבאת. בשמחה רבה. היה לנו העונג להארח אותך. העונג כולו שם. ואני חושב שאין לי ספק שענית פה על כל כך הרבה שאלות שזוגות פשוט צמאים לידע הזה ולמידע הזה, כי באמת אין להם מושג. הרשת גואשת ולועטת, ואתה לא יודע כמה קבוצות של קלות שפשוט אחת מדברת עם השנייה ומה עושים ועושות כל מיני קבוצות רכישה נגד אולמות. אז אני חושב שנתת פה אחלה פתרונות. ואין לי ספק שזה יעזור להם. אז תודה רבה לך. בשמחה גדולה, ותמיד תמיד לזכור שחוזים והסכמים עושים בין אנשים, והכי טוב זה להגיע לפתרונות ביניכם, זה הפתרון הכי זול, הכי נכון. רק כדי לסכם את העניין בעוד שתי מילים ברשותך,
בהמלצות הוועדה שדנה בעניין הזה, הם קבעו איזשהם פרמטרים ואמרו שבמידה ולא ניתן לקיים את החוזה, אז בעל העולם יהיה זכאי לתשלום של, באזור של 10% מהאירוע שבוטל, או עד 10,000 שקל. וואו. בסדר? אז זה יכול להיות הנזק של הזוג שמתחתן, הוא הגיע לבתי משפט. זה כרגע בהמלצה, זה לא חקיקה, זה לא שום דבר, אבל זו ההמלצה שדנה, של הוועדה שדנה בזה. וואו. ולכן, אם אנחנו לא מגיעים להסכמות, זה תמיד יותר יקר מאשר כן להגיע להסכמות. אז בין אם אתה בעל עולם או זוג שעומד להתחתן, לכו, שבו, דברו, תגיעו להבנות והסכמות, זה יהיה לכם הרבה יותר זול, הרבה יותר רווחי, מכל דרך אחרת. אתה מדהים, ואת זה שמעתם, את ההמלצה הזאת מעורך דין, שזה בדיוק האינטרס ההפוך שלו להגיד את זה. תודה רבה לך. בשמחה רבה.